תסתכלו מה זה המדרגות, העלייה של המדרגות למקום כלשהו. ולכאן עלינו, תראו איזה טירה. תסתכלו איזה יופי. מה הולך בפנים, איזה יופי. זה חדר האוכל, כי אנחנו בערב, אז נותנים לנו פרחת ערב, זה רק למי שבערב, אז תסתכלו איזה יופי, זה רק חדר האוכל. מה זה המקום הענק הזה. אני מזכיר, זה בתאילנד, וזה חלק 3. תסתכלו, הנה עוד מדרגות נאות. עכשיו אני יורד לטירה ממש יפה. ותסתכלו, איזה יופי יש פה. מה זה הדבר הזה? איזה מזרקות. הנה... תסתכלו, הנה טירה, מה? והנה, תסתכלו איזה... מה עולה? תקשיבו, אני הרגע הייתי במופע אורות מטורף שהיה בו הרבה דברים. אתם חייבים לבוא כדי לראות, אני לא יכול לצלם בגלל שעשו לנו מצלמה, אבל זה ממש ממש יפה. יאללה בואו נעשה תמונה. תראו את זה יופי. אה?